בין כל החדשות הקשות שהקורונה הביאה עלינו, למרבה הצער, אנחנו רואים גידול משמעותי בעבירות של אלימות בתוך המשפחה. ילדים ונוער בסיכון צריכים היום אותנו, מומחים בקרימינולוגיה, היום יותר מתמיד. אם אתם רוצים להיות שם בשבילם וגם לקחת חלק בשיקום עבריינים, האקדמית גליל מערבי יהיה מקום בשבילכם. האקדמית גליל מערבי, לצאת טובים יותר לעולם העבודה החדש.